tacos. الحيل الجدول زي احنا عاملين ايه فيش بتطلع عليه الا انه ممنوع طبعا الزخمه ايه ما باش خايف اصلا خليهم ما باش خايف على صوت كله يدرك لردي نخان لو لا تدوس يمينا لو لا تدوس شمالا يكون التشميته شنو هيدا مينيمالي انا قلت لك دفشيت شي بقى ما يشرب اصلا خليهم شاف له رجلين زين زين في كل المقومات اللي بتشينو ايوه רק יורד, במקום לרדת מעבר 9 מטר לפנייה 9.8, 19 מטר לפנייה שח צבאי היה יורד עד 7 מטר לפנייה אוקיי? עדיין מהר בטח מהר אנחנו יורדים מטר לשנייה זה משהו מדהים אבל יורדים, אנחנו עדיין יורדים מלון רולי יאללה, בוא נהיה שמאלה, רגל ימין, תצליף פה שמאל, בדיוק ותצליף פה שמאלה
אחרי שאני אאבד פחות גובה, אנחנו נעשה את הבנייה ותעשה יותר חדה ויותר מהר. אני פונה ימינה למרות שאני רוצה להתגרב למלון בשביל לפנות למקום. מוכנים, מוכנים ימינה. לטפס זה המעם שמאתגר. אתה שומע? לטפס זה כאילו האתגר. ידיים כאן, תראו, חגמות ציפור.